מה אתה אומר? אני שואל את השאלה הבאה. רגע, הוא שאל שאלה, אתה אמרת לו תגדיר, למה אתה מתכוון? ואז הוא הגדיר משהו, ואז אמרת לו, ההגדרה שלך לא נכונה. ואז נתת דוגמה, נניח נגיד שהוא אמר, איפה יש פילים, אתה שאלת אותו מה זה פיל, ואז הוא תיאר לך שפיל עבורו זה שולחן. אמר לך, כשאני אומר פיל, אני מתכוון לדבר שעשוי מעץ, שיש לו ארבע רגליים ושנמצא בבית. הצביע אפילו על זה ואמר לך, זה פיל. מה הבעיה שלך עם זה? אוקיי, נניח שהוא שואל, יש לי פה פיל מאוד מאוד מעניין, ואני לא רואה שום הפרשה שלו. ואני יודע שלפיל יש הפרשות. ומה זה פיל? זה פיל. אוקיי, אז מה השאלה שלך? אני צריך לסדר לו את ההגדרה שזה לא פיל. למה אתה צריך לסדר לו את ההגדרה? כי אז, רק יש לסדר לו את ההגדרה, אני חושב, שהוא יבין שבדבר הזה אין הפרשות. לא, לא, לא. אין לו שאלה. לא, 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 אבל אתה יכול לשאול אותו, איך הגעת למסקנה שפילים... שפילים עושים רעש, בוא נגיד רעש. איך הגעת למסקנה שפילים עושים רעש? שאל אותו את זה. הוא אומר, מבחינתו פיל זה שולחן? כן. תגיד לו, ואז הוא אומר לך, אני יש לי פיל בבית, והפיל הזה אין לו חדק. אוקיי. מי אמר שצריך להיות חדק? מי אמר שלפיל צריך להיות חדק? תגיד לו, תגדיר פיל, ואז הוא הגדיר לך שולחן. תגיד לו, ואיך הגעת למסקנה שצריך חדק? שאל אותו. למה במקום להתנגד? למה להתנגד בכלל מלכתחילה? מה המטרה שלך? מה המטרה שלך ללמד אותו, מה, לסדר לו את עליו מושגים, או לתת לו תשובה לשאלה שלו? לתת לו תשובה. לשאלה שלו, בשפה שלו. כן. אם מישהו מדבר איתך באנגלית, אתה תיתן לו תשובה, או אתה תגיד לו לא, אתה חייב לדבר בעברית. ניתן לו תשובה באנגלית. יפה, בעולם המושגים שלו. הוא מבחינתו קורא לזה בשם אחר. אז הוא במקום לקרוא לזה שולחן, קורא לזה פיל, מה אכפת לך? אם הוא אמר לך, אני לא מבין למה לשולחן הזה אין חדק, מה היית אומר לו? היית אומר לו משהו, נכון? כן. נכון? היית אומר לו משהו, אז הוא אומר לך, אני לא מבין למה לפיל הזה אין חדק. אתה אומר לו, למה אתה מתכוון שאתה אומר פיל? הוא אומר לך, לשולחן, הנה, זה פיל. הוא לא, אוקיי, בואו, אז למה שיהיה לזה חדק? כי לכל פיל יש חדק. איך אתה יודע שלכל פיל יש חדק? כי קראתי בספר. ראיתי תמונות. מה ראית תמונות של? מה בדיוק ראית בתמונות? ראית כאלה בתמונות עם חדק? מה בדיוק ראית בתמונות? כן, כן, הבנתי את הגישה. עכשיו, באיזה מקרה? כן, מה אתה אומר? מה הבנת? זאת אומרת שאז הוא יגיד, כן, היה פיל, זה גבוה, יש לו פה. ואיך הוא נראה כמו זה? היה לו ארבע רגליים, עמד ורמד בזה, עשה שום עץ. עכשיו לא כאילו סתירה ממשהו. לא, לעזור לו להגדיר. עכשיו, באיזה מקרה זה כן הגיוני? עכשיו רגע, ומה אני עשיתי מולו? מה אתה חווית? אתה גרמת לו שהוא ידבר, ושהוא ימצא כאילו את הסתירה בינו... אין שום סתירה, אמרת לו שיגדיר בסך הכל, שיגיד מה הוא רוצה וניתן לו תשובה, מה הבעיה? אבל אתה לא אמרת לו הגדרה שלך לא נכונה, אלא... למה שהיא תהיה לא נכונה? מה זה הגדרה לא נכונה? ביחס למה שאתה חושב. אני מה זה משנה מה אני חושב? לא, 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 שנייה, שנייה. צריך לתת לו תשובה אמיתית, לא? לא, אני צריך לתת לו תשובה לשאלה שלו. מה זה אמיתית? אמיתית של מה? אוקיי. אם הוא היה שואל אותי, שלום, אני חושב שפיל זה X. האם מה שאני חושב שפיל זה נכון? אני אגיד לו, אוקיי, תגדיר לי למה אתה מתכוון פיל, תגדיר לי מה הכוונה נכון, ואז הוא יגיד לי, נכון פירושו מה שהחברה חושבת. ואז הוא אומר לו, החברה לא קוראת לזה פיל, זה לא נכון. אבל הוא לא שאל אותי את זה, הוא שאל שאלה ספציפית. מה אכפת לי איך הוא קורא לזה? הוא ככה קרא לזה. אז אני נותן לתשובה לשאלה שלו. עכשיו, באיזה מקרה, כן אני אומר לו, תגדיר לי למה אתה מתכוון. במקרה שהתשובה שלי תלויה בהגדרה שלו. אומרת, למה אתה מתכוון? לזה אתה מתכוון שאתה אומר אהבה, אתה מתכוון לשנאה? אני קורא לזה שנאה, אתה קורא לזה אהבה, אני מסבא. במה עכשיו כל פעם שהוא אומר אהבה, פירושו זה כמו הוא דובר שפה חדשה, יש עברית, כמו שיש עברית אנגלית, יש שלושה סוגים של עברית, הוא כשהוא אומר אהבה, הוא מתכוון שנאה, זה מה שהוא מתכוון. מה זה משנה לי בכלל? אתה מבין? אני אומר, מנסה להבין למה הוא מתכוון, לפי זה אני נותן לו תשובה. עכשיו, באיזה מקרה, אני אגיד לו, הגדרה שלך לא נכונה, נגיד, במקרה, במקרה שהוא שואל שאלה, ושהשאלה נובעת בגלל שההגדרה לא נכונה.
בגלל שההגדרה לא נכונה, בגלל זה השאלה נובעת. אם מישהו מגדיר משהו בצורה לא נכונה, ושקיומה של השאלה תלוי בהגדרה. אז במקרה כזה נגיד לו, אז גם אז אני אגיד לו, הגדרה שלך לא נכונה. נעשה אחר, נגיד לו, אתה בטוח בזה? כן. אתה בטוח בזה? כן. אתה בטוח בזה? אז אתה, אז אין תשובה. אז אין תשובה, זה פרדוקס. אז הוא יגיד לי, אוקיי, אז מה אתה אומר? אני אומר, אוקיי, אז יכול להיות שאחת הגדרות לא נכונות. גם אז אני אגיד לו שההגדרה לא נכונה. מה אכפת לי איך מגדיר? אתה צריך להראות לו שההגדרה שלו סותרת את עצמה. זה, אוקיי. אוקיי.